ערב טוב, מסע אלחיר וברוכים הבאים לדמוקרטי TV, ערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. הערב אנחנו איתכם, כמדי יום חמישי במשדר מיוחד, והפעם אנחנו מדברים על עזה. כמה ימים חלפו מאז המבצע האחרון של צה"ל בעזה, מה שמעלה מחדש את שאלת הפתרונות העתידיים האפשריים של רצועת עזה, אם יש כאלה. הרבה מאוד השתנה בעשורים האחרונים מבחינת היחס בין ישראל לבין תושבי עזה. אם עד לפני 30 שנים הישראלים והעזתים נעו בצורה די חופשית, מאז קרו הרבה מאוד דברים. כמובן ההתנתקות הישראלית מעזה, הקמת הגדר והמחסומים, השתלטות החמאס על הרצועה ועוד שינויים רבים. ערב אנחנו נדבר על עזה, על העבר ועל העתיד ועל המבצע האחרון והאופק המדיני, שוב, אם יש כזה. נדבר עם עמי איילון, יוסי ביילין, דן מרידור, שכבר איתנו באולפן, ואורנה מזרחי ואלון אביתר. וכבר נתחיל עם האורח הראשון שלנו למשדר המיוחד הזה. אני רוצה להגיד ערב טוב לעמי איילון, ראש השב"כ לשעבר, שלום שלום. ערב טוב. שלום. מה זה? ערב טוב, לוסי, ערב טוב, דן. כן, גם דן, נכון, גם דן נמצא. אני רוצה להתחיל איתך, עמי, בשאלה. אתה יודע, הרבה משבחים את המבצע האחרון, כאפשר להגיד, ניצחון ישראלי על כך שישראל יצאה למתקפה לפני שהיא הותקפה, סוג של שינוי המשוואה. והשאלה, אתה יודע, אנחנו יכולים לעשות לעצמנו את החשבונות האלה. השאלה, מה החשבונות האלה ואיך הם נלקחים בכלל גם בצד השני, כמו שאנחנו לוקחים אותם? אז קודם כל, שני הצדדים צדקים. אנחנו מסתכלים על המבצע כעל מבצע צבאי, ובפרמטרים של מבצע צבאי, אני חושב שכל הערכה מקצועית חייבת לקבוע. זה היה מבצע מאוד מאוד מוצלח. צהל הוא קטלני יותר, הוא מדויק יותר, ובמלחמה הזאת, אולי זה עצוב לומר, אבל ככל שאתה מדויק יותר, אתה מוסרי יותר, משום שאתה פוגע במטרות, דהיינו בפעילי טרור או במפקדות טרור, ואתה מקטין עד למינימום האפשרי פגיעה באזרחים מחפים מפשע או בשפה שאני מאוד לא אוהב, בבלתי מעורבים. ולכן המבצע הזה לא רק היה מאוד מאוד נכון מבחינה מקצועית, הוא גם הביא לאיזושהי תובנה שבדרך כלל לא קיימת, שבמלחמה הזאת אין הכרעה. זה לא המלחמות שהורגלנו אליהן, מלחמת העולם השנייה, יום כיפור, ששת הימים. זו מלחמה שבעצם ניתן להגדיר אותה, היא בעצם אלימות מתמשכת בעצימות משתנה. ואנחנו צפויים כל זמן שלא נשנה מדיניות, בעצם לפגוש סבבים נוספים. הדעת נותנת שהם יהיו במידה מאוד גבוהה של סבירות, בעצימות גבוהה יותר, ובתדירות גבוהה יותר. ולכן השאלה היא לא השאלה הצבאית. צה"ל הוא באמת הצבא המוסרי, זה לא לשון סגי נהור, הוא באמת הצבא המוסרי ביותר בעולם. השאלה היא, דרך אגב, לאן אנחנו הולכים, משום שאנחנו הולכים בנתיב מאוד מוזר, בטח למי שמסתכל על העולם מזווית ראייה צבאית, אנחנו מנצחים בכל קרב ומפסידים במלחמה. מפסידים במלחמה, משום שבסופו של דבר, מטרה של מאבק צבאי, אנחנו יוצאים לקרב, אנחנו הורגים ואנחנו מוכנים לפעמים לקחת את הסיכון שאנחנו נהרג, על מנת להשיג מציאות מדינית טובה יותר. מהי אותה מציאות מדינית שבשבילה אנחנו מוכנים לצאת, להרוג ולהרג? זאת השאלה, ועל השאלה הזאת אין דיון ציבורי במדינת ישראל. כן. אנחנו לא נתנו לעצמנו את הדין לחשבון, בעצם בשביל מה אנחנו שולחים את צעירינו להילחם. אני רוצה... השאלה הזאת, דרך אגב, לא שאלה צבאית. שאלה מדינית, חברתית, לחלוטין, השאלה היא בעצם... לחלוטין זאת שאלה מדינית. אני פשוט רוצה לשאול אותך, רגע לפני שאנחנו נכנסים לעניין המדיני, והעניין המדיני הוא מאוד חשוב, כי בסופו של דבר אנחנו כל הזמן מתנגזים לעניין המדיני, שלא בעצם מתקדם בשום צורה שהיא על אף, שאולי היכולות הצבאיות שלנו מתקדמות. אבל בעניין הצבאי, עד לפני תקופה לא ארוכה,
ישראל הודתה שהיכולות שלה מבחינת איסוף מודיעין בעזה הן נמוכות יותר מאשר ביהודה ושומרון. וזה נראה הפעם שאיכשהו מדינת ישראל או הצבא שכלל את היכולות שלו גם ברצועת עזה. והשאלה היא איך נוצר מצב כזה? כי בעצם עוד ביהודה ושומרון אנחנו איכשהו גם נמצאים שם. אנחנו נמצאים, אנחנו, יש לנו שיתוף פעולה גם עם הרשות הפלסטינית, אבל בעזה יש נתק מוחלט, שיתוף פעולה, אתה יודע, ביטחוני, אני אגיד, לא מעבר. אבל בעזה יש איזשהו... נושא גם שיתוף פעולה ביטחוני, אבל זה בסדר, נמשיך. אבל בעזה באמת יש איזשהו נתק לחלוטין. מה השתנה בתקופה האחרונה, שבעצם יש לנו יותר יכולת להשיג מידע מודיעיני בתוך עזה מאשר בעבר? אני לא רוצה להיכנס, ואני גם לא יכול להיכנס, גם אין לי את המידע המדויק שהוא נכון, לא יודע, לחודשים, או אפילו לא ממש לשנים האחרונות. אבל בעולם המידע של היום, שאתה יכול להגיע בעצם ולהיות נוכח בכל מקום, בכל זמן, במאבק הסייבר. וזאת יכולת אחת שישראל, להבנתי, אם לא המתקדמת ביותר, אז בטח בין המתקדמות ביותר בעולם, בניצול המידע הזה לצרכים צבאיים, גם לצרכים הגנתיים וגם לצרכים התקפיים. והדבר השני זה גם יומית, זאת אומרת זה גם מידע של סוכנים שגם בעניין הזה עם כל הקושי אנחנו מצליחים להגיע בעיקר שירות ביטחון כללי בעצם לקרבה פיזית של אנשים שמעבירים לנו מידע עם אותם פעילים, ארגונים, מפקדות ולכן לבוא ולומר אין לנו מספיק מידע, אני לא יודע, אני לא זוכר שצהל או מערכת הביטחון אמרה את זה בעבר, אני חושב שהבעיה של חוסר הדיוק או של הפחות דיוק שהיה לנו בעבר, זאת הייתה אני חושב גם פחות מודעות ולא רק פחות ביטחון, ואני חושב שעדיין ליוותה את המערכות בעבר מעבר לפחות יוזמה, כפי שראינו הפעם, כן. גם איזושהי תפיסה שהיא כבר שנים לא רלוונטית, זה תפיסה שגויה שאומרת, אנחנו יכולים, אני לא רוצה להגיד להכריע את החמאס או את הציבור הפלסטיני בעזה, אבל הייתה איזושהי תפיסה, אפילו אם לא באה לידי ביטוי בכל רם, ככל שנקה אותם יותר, הם יבינו. והם עד כדי כך יבינו שזה יגביר את ההרתעה ויגביר בעצם את פסק הזמן בין סיבוב לסיבוב. דבר שהוא כמובן הוכח כלא נכון. ואני חושב שאחד הדברים בעצם של הפיקוד הצבאי הבכיר ושל שר הביטחון וראש הממשלה, הביא את שתי התובנות האלה לידי ביטוי. אנחנו לא יכולים להכריע, אגב, אנחנו לא יכולים להכריע אידיאולוגיה בכוח צבאי, אנחנו לא יכולים להכריע עם בכוח צבאי, ולכן אנחנו צריכים בעצם לפגוע בצורה מדויקת וקצרה וכואבת ככל שניתן, אבל אני חושב שהיום כולם מבינים, ויש פה דילמה פוליטית קשה מאוד, שאם לא נשנה את המדיניות, ולשנות את המדיניות זה לעבור לדיון על לאן אנחנו הולכים. אם רוצים להעביר את זה למסלול הצבאי, אז עבור מה או בשביל מה אנחנו שולחים את צעירינו על מנת להרוג ולהרג. אז זו שאלה מאוד מאוד רלוונטית, ואני חושב שזה הדיון האמיתי. אז באמת, בהמשך, כי בעצם הדיון שאחריך אנחנו נעסוק בסוגיה היותר מדינית, אני רוצה כן לשאול אותך את השאלה המדינית הזאת. השאלה הזאת שבסופו של דבר מדינת ישראל החליטה שלא להחליט, גם לגבי יהודה ושומרון, גם לגבי עזה, להמשיך להגיב... לוסי, היא לא החליטה שלא להחליט. היא החליטה. צריך להבין בכל תהליך, לא רק בפוליטיקה, אי החלטה זה החלטה. אי החלטה זה החלטה, אני רוצה שיהיה ברור, אנחנו החלטנו בשתיקה או שלא בשתיקה, שאנחנו הולכים למדינה אחת. וכשאני אומר את זה, אני צריך להיות ברור לציבור רחב שמבין את זה,
אבל בגלל סיבות כאלה ואחרות, חלקן אידיאולוגיות וחלקן לדעתי קריאה לא נכונה של המציאות, וחלקן הגדול גם איזשהו פחד משינוי מציאות קיימת, בעצם לא לשלם את המחירים. ואני חושב שצריך להיות ברור לאלה שעדיין לא עיכלו את הידיעה הזאת, שעל מנת שמדינת ישראל תהיה או לא תאבד את זהותה היהודית דמוקרטית ברוח מגילת העצמאות, אנחנו חייבים להיפרד מהפלסטינים. אני רוצה להבהיר את הנקודה הזאת. אם אנחנו לא רוב במדינתנו, ואנחנו היום דרך אגב מהירדן לים, לא רק שאנחנו לא רוב, אנחנו כבר מיעוט, אנחנו פחות מ-50%. כל דמוגרף יאמר לך את זה. והתהליכים דרך אגב רק הולכים ומקצינים את המציאות הזאת. לא יהיה לנו לא את הכוח, ולא את הסמכות המוסרית, ולא את הלגיטימציה הבינלאומית, לקיים את זהותנו היהודית. ואנחנו לא חוזרים ל-48 שלא נקרא. אנחנו חוזרים למרד הערבי הגדול, לשנות ה-30, כשיהודים הרגו ערבים וערבים הרגו יהודים, וממשל, במקרה הזה ממשלת המנדט, או לא חשוב מי יהיה בשלטון, האם תהיה רשות פלסטינית, לא תהיה רשות פלסטינית, האם תהיה ממשלה יהודית, לא יודע מה, איך נקרא לה, בישראל, זאת תהיה מציאות שבו הממשלים דרך אגב, גם בישראל וגם בפלסטין, אם תהיה כזאת, יהיו חלשים, הם לא יוכלו דרך אגב להתגבר על הטרור היהודי ועל הטרור הפלסטיני, ואנחנו הולכים למציאות מאוד מאוד קשה, רק לא רק בהיבט הביטחוני, משום שבעצם זה יגרור אותנו למציאות כאוטית של מדינת עולם שלישי, זה ישפיע על הכלכלה, על התרבות, על האקדמיה, זה ישפיע על הכל, ושם אנחנו הולכים. כן, עמי אילון, תודה רבה לך עם הדברים האלה. אני כמובן אמשיך עם הפאנל הבא כאן, גם עם דן מרידור וגם עם יוסי ביילין. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה. ועכשיו, באמת, בהמשך לדברים שעמי אילון אמר, אנחנו רוצים לדבר קצת על השינויים שעברו עם השנים בעזה, וביחס שלנו לעזה, וגם על הפתרונות לעתיד. וכדי לדבר, הזמנתי כמובן שני אנשים שאתם מכירים אותם, והם מכירים כבר עשרות שנים את היחסים המורכבים האלה. רוצה להגיד ערב טוב לדן מרידור, לשעבר יושב-ראש ועדת חוץ וביטחון, בין היתר, ושר המשפטים, שלום, שלום לך. ערב טוב, לוסי. ואני רוצה להגיד גם שלום ליוסי ביילין, שר המשפטים לשעבר, שלום, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. אז דן, אתה שמעת את הדברים, ששניכם בעצם שמעתם את הדברים שנאמרו על ידי עמי אילון. זה נראה, והוא תיקן אותי, שממשלת ישראל החליטה, שהמדיניות הישראלית קיבלה החלטה פשוט, שאנחנו, זה המצב שאנחנו רוצים להמשיך אליו. והשאלה היא, אם ההקצנה המשיחית נקרא לה, גם של הימים בישראל וגם של הפלסטינים, האם אנחנו יכולים לאפשר לעצמנו לא לקחת אחריות על המשך קיומה של המדינה הדמוקרטית והיהודית שקיימת כאן על האדמה הזאת? קודם כל, שתי מילים על המבצע שעבר לפני כמה ימים. חוץ מהשבח והמבצע שהיה מוצלח מבחינת המטרות המוגבלות, אבל השגתן במהירות, הזמן הקצר, מיעוט הקורבנות הלא מעורבים. יש עוד דבר מעניין, המלחמה שינתה את פניה. מלחמות ששת הימים, 73, אפגניסטן ועיראק, צבאות, טנקים, אזרחים. נכון. זה איננו. המלחמה היום, בגלל הטכנולוגיה, היא מלחמה ממוקדת מאוד. היכולת להשיג מודיעין מדויק בזמן אמיתי על אותן נקודות שהן קריטיות לצד השני, ולפגוע בהן בלי לפגוע בכל מי שמסביב, זה עולם אחר לגמרי. ואת הזכרת את זה, היכולת של המודיעין הישראלי, בגלל טכנולוגיה שהיא גם האזנה משהו כמו סיגינט לסיגנל אינטליג'נס, זה גם ויזינט וויז'ואל אינטליג'נס וקומינט קומיוניקיישן אינטליג'נס ויומינט, כל מיני שמות אנגליים יפים, באמת הגיע לכך שהבעיה העיקרית היא לא כל כך לאסוף את החומר, אלא איך אתה מאבד אותו מהר ומגיע למסקנה מהירה, ועד לכך שאתה יודע בדיוק איפה לפגוע. אם אתה עושה את זה בצורה נבונה, קשה להגיד על מלחמות, מלחמה זה דבר רע, אפשר לנהל אותם בהרבה פחות מחיר, תרתי משמע אגב, גם מחיר כלכלי, אבל גם מחיר מדיני. פה יש
עניין אחד, והרעיון שהגנה היא חשובה. היה קשה להחדיר אותו לצהל. קבענו אותו פעם כרגל נוספת לביטחון לפני שנים, והייתה התנגדות. הרעיון שאתה מגן למשל מפני חדירות מחבלים על ידי בניית קיר, אתה מגן בפני טילים ורקטות על ידי כיפת ברזל, אתה מגן על ידי אזעקה נכונה וכן הלאה. ישראל עברה שינוי קונספטואלי מעניין, אבל זה רק אמירה על מה שהיה. עמי פתח את החזית הרחבה כולה של הבעיה הפלסטינית, אז אני אגיד משהו עליה ואני לא חולק הרבה על מה שהוא אומר, ואחר כך אתה מדבר על עזה, כי יכול להיות שבעיית עזה צריכה טיפול, לא יכול להיות, אני בטוח, וזה צריך טיפול נפרד עכשיו, בלי קשר לפתרון הכולל שכנראה איננו נמצא בהישג יד בשבועות הקרובים. צריך ממשלה, מדינאים מוכרחים להיות מסוגלים לחשוב גם בטווח ארוך. אני יכול לדרוש את זה מכל אדם, זה לא אנושי. אנשים חושבים על היום ועל מחר ועל מה שהם רואים סביבם. תפקיד המדינאי לחשוב בטווח ארוך, לאן זה הולך. הסכנה במלחמות מהסוג הזה הוא שאסור לך לנצח בהם. כי אם תנצח בהם, אתה באמת במדינה אחת מהירדן עד הים, והיא תהיה כזאת, היא הולכת לשם, היא לא סטטית, זה מצב שמתפתח. אם לא תוכל להפריד אותו, אתה במדינה שאיננה שוויונית, לא להשתמש בביטויים לקוחים משפות אחרות, שזה היפוך הציונות. אתה יודע, הציונות תמיד דרשה, לא רק את הטענה לזכות, תמיד דרשה רוב יהודי. למה רוב? כי היה ברור שגם הערבי מצביע, אחרת לא צריך רוב, אחרת אפשר דרום אפריקה. פתאום עושים טריקים שהערבי לא יצביע, אבל זה אין בעיה עם הרוב, בכל מיני שמות. זה מבחינה מוסרית, היסטורית, יהודית, זאת זוועה. מה הקושי? הקושי שגם ממשלות, נקרא להם יוניות, יוסי באוסלו עם פרס, רבין, פרס, אולמרט, ברק, עשו ניסיונות מאוד אמיתיים, ונכשלו. לא הגיעו להסכם מלא, ואני באמת, אני את זה שאני לא תומך בממשלת נתניהו, לא בגללו אין הסכם שלום. כן. יש לו חלק בדברים אחרים. אין הסכם שלום כי הצד השני לא רצה. הדבר הזה עוד יותר הסתבך, מפני שהיום הרשות הפלסטינית מייצגת רק חלק אחד. לא אנחנו יצרנו את המציאות ששתי טריטוריות פלסטיניות. הם יצרו אותה, אגב בבחירות לכאורה דמוקרטיות, שהחמאס ניצח בהן. ב-2006, 2007. ב-2004, כן. ואחר כך, אחרי זה, ירו והרגו אנשי פתח, גירשו אותם בדחלן שחשבנו שולט בעזה, ברח מהר, ויש לך בפועל שתי ישויות. זה מתחבר לקושי אחר של הכנסת הדת לפוליטיקה. אש"ף הוא תנועה לאומית, היא לא דתית. החמאס הוא תנועה שאומרת, מבחינת דתית אסור לקיים כמדינה יהודית. עם החמאס אני לא רואה אפשרות להגיע להסכם על סגמר הסכסוך. אז אין לי ספק, ואני לא אכנס לזה עכשיו, שצריך לעשות מהלכים, אני יודע מה אני הייתי עושה, חד צדדים, בלי לסכן את הביטחון, כדי לחסום את הדרך למדינה אחת, ולהשאיר פתוחה את הדרך לשתי מדינות, לקבוע גבול שאנחנו רוצים להגיע אליו, אבל אני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, זה נושא שדיברתי עליו הרבה פעמים. בנושא עזה יש דילמה אחרת. אני רגע רוצה לצור אותך, אני כן רוצה לתת ליוסי רגע להגיב גם על הדברים האלה, ויוסי גם להוסיף לך את הנדבך של אולי בסופו של דבר הסכמי אברהם גם קצת מכניסים את ישראל לשעננות בכל מה ש... בכל העניין הזה שצריך להגיע לאיזשהו פתרון עם הפלסטינים, כי זה נדמה שהפלסטינים לא מעניינים את מדינות ערב יותר, ואנחנו יצרנו לנו מערכת יחסים טובה עם בחריין, אבו דאבי, דובאי, אתה יודע, כל המדינות מסביב. ויכול להיות שגם זה מכניס אותנו לסוג של שעננות, שאנחנו לא באמת רואים מה מדפק על דלתנו, שזה מדינה אחת בסופו של דבר, יוסי. אותם אנשים שאמרו כאשר נבחר טראמפ שאפשר להוריד את הדגל של המדינה הפלסטינאית, זה היה בנט במקרה, אבל לא רק הוא, הימין שמתנגד לחלוקת הארץ, מחפש בכל דבר איזשהו עוגן שמצדיק את אי הצורך בהגעה להסדר שפירושו חלוקת הארץ. ולכן אם זה טראמפ אז זה טראמפ, אם זה הסכמי אברהם זה הסכמי אברהם, מחרתיים זה יכול להיות משהו אחר. השטויות האלה של שלום תמורת שלום, כאילו שאנחנו עשינו שלום עם מצרים תמורת חיוך. הדברים האלה הם מאפיינים את מי שלא רוצה הסדר. מי שרוצה הסדר מבין שהסכמי אברהם זה לא תחליף להסכם שלום עם הפלסטינים. זה דבר מאוד חשוב, וברכנו על זה. גם דן ברך על זה, גם אני ברכתי על זה. אנחנו בוודאי רוצים שיותר ויותר מדינות, בעיקר בעולם הערבי,
ייצרו קשרים עם ישראל, ואנחנו נברך על זה. אנחנו לא מזמינים לא BDSים ולא עונש על עצמנו. וזה דבר מבורך באמת, זה לא שאנחנו נימוסיים רק. אנחנו נימוסיים אגב, אבל אנחנו באמת רוצים בזה. אבל הדבר האמיתי, הדבר החיוני, גם אם זה קשור בפתיחת עוד קשרים עם מדינות ערביות, וגם אם לא, זה הסדר עם הפלסטינים. לנו יש בזה חלק לא מבוטל, ואני פה חולק על דן, שקשה לי לחלוק עליו בדברים אחרים, אבל החלק של נתניהו הוא עצום. ברגע שנתניהו אמר שהוא לא יקיים את הסכם אוסלו, רק השבועיים לפני הבחירות, ב-96, היו בחירות כאלה אז, הוא אמר, כן, אבל אני אעשה את זה בדרכי שלי. ומה הייתה דרכו? לא לעשות את זה. ייתנו, יקבלו, ודברים מהסוג הזה. הוא האיש, בצד הישראלי, לא רק הישראלים אשמים, אבל בצד הישראלי, אם יש אשם אחד, זה הוא. ולכן כאן מדובר באשמה עמוקה מאוד של שני הצדדים הקיצוניים ושני הצדדים שלא רצו, כל אחד מטעמו בחלוקת הארץ, יצאו מגדרם כדי למנוע את זה, ולצערי עד כה הייתה להם הצלחה, אני מקווה שלא לאורך זמן. מה שצריך לעשות, כאן לגבי העניין של עזה, זה כמובן, המבצע הזה היה טוב יותר מקודמיו, מהרבה סיבות. קודם כל לא נהרגו ישראלים ונהרגו יחסית מעט פלסטינים, אם כן נהרגו כמה עשרות, חלקם עבודה עצמית שלהם. אבל אני חושב שהמטרה שלנו צריכה להיות, במקום להגיד, אבל עכשיו לא יהיה הסכם, כמו שביידן אומר, תודה רבה, כל מי שבא אליי ואומר, הפתרון הוא שתי מדינות, אבל עכשיו זה לא יכול להיות. מתי זה בדיוק יכול להיות? בעוד שבועיים אחרי הצהריים, כשאבו מאזן לא יהיה כאן, יהיה מישהו יותר מתון, יותר פרגמטי מאבו מאזן, יש הרבה כאלה מנהיגים באופק, לא. לכן המאמץ של ממשלת שלום צריך להיות להגיע להסדר עם אשף על חלוקת הארץ לשתי מדינות, להקים את המדינה הפלסטינית עם מי שמוכן לבוא איתן. אם רק אשף יהיה מוכן לבוא איתנו, אז תהיה מדינה פלסטינית בגדה המערבית. אם גם החמאס יבוא איתנו, ככה או אחרת, אבל בסך הכל הוא יגיד, אני מקבל את הפתרון, והפתרון של האלימות הוא לא, אני יורד ממנו, אז גם יכלול את עזה, כמו שאנחנו התחייבנו בזמנו. ואני חושב שזאת הדרך היחידה שיכולה לפתור את הבעיה של עזה. עד אז, אם ניתן להגיע עם החמאס, ואולי בעקבות המבצע האחרון, החמאס גם מוכיח שהוא יכול להתאפק לפעמים. אם אפשר להגיע עם החמאס לשביתת נשק ארוכת טווח, אני הייתי מאוד מאוד תומך בזה. אני לא יודע בדיוק מה הדרישות שלהם לזה. יכול להיות שאנחנו לא יכולים לקבל את הדרישות שלהם, ואז זה לא יקרה. אבל קודם כל שתקום מדינה פלסטינאית בגבולות שבהם יכול הפרטנר שלנו להתקיים. ואם לא, כי אנחנו לא יכולים להיכנע לעניין הזה של מדינה אחת שקורית גם בלי לעשות כלום. כן. אנחנו צריכים ללכת, טוב, אני הייתי שמח אילו זו הייתה קונפדרציה, את יודעת את זה לוסי, ישראלית פלסטינית. אני חושב שזה יכול להקל מאוד וגם למנוע את הצורך בפינויים התנחלויות. אבל אם זה בלתי אפשרי, ויכול להיות שזה בלתי אפשרי כרגע, אני הייתי תומך גם במהלך שאני מאוד לא מתלהב ממנו, אבל אולי אין ברירה, וזה מהלך חד צדדי. אני לא יודע בדיוק מה הפרמטרים שדן ירדו. אז זהו, אני רוצה לדעת, דן, אתה הזכרת את המהלכים חד צדדיים. יש שיגידו שהמהלך חד צדדי האחרון שעשינו, שהוא ההתנתקות מעזה, היה מהלך לא נכון, כי לא הוצמד לו העניין המדיני. והשאלה היא, מה בעצם המהלכים החד צדדיים, שאנחנו כן יכולים להצמיד להם איזשהו גם פתרון מדיני על הדרך. כל אלה שלא רוצים או כועסים על המהלך החד צדדי של שרון, שאגב, שרון כראש הליכוד עוד יזם אותו, וגם תמך בו, נתניהו תמך בו אחר כך, אף אחד מהם לדעתי חוץ מכמה קיצונים יותר לא רוצה לחזור לעזה. לא. אז הוא היה טוב או לא היה טוב, אני לא רואה שהם רוצים לחזור לבנות את היישובים בעזה, אז זה נניח להיסטוריה. יש שאלה של עזה ויש שאלה של מהלך הצדדים מול הרשות הפלסטינאית. אני מסכים ואני חושב שלא צריכה להיות מחלוקת שישראל צריכה להיות נכונה בכל רגע לנהל מסע ומתן לסיום הסכסוך. הערכתי שזה קשה מאוד להשיג את זה עכשיו, מטעמים שאני לא אפרט אותם עכשיו, ככה אני מעריך. אולי אני טועה, לכן אני מוכן לנהל מסע ומתן.
מתברר לי שאין תביעה לזכות שיבה באמת, לא, אין תביעה לזכות שיבה. יש ויתור מפורש של זכות שיבה לתוך שטחי ישראל וכן הלאה. אז הלוואי, אני חושב שגם אם יש נכונות פלסטינאית כזאת, אבו מאזן היא לא הייתה עד היום, לפחות לא בתשובה לאולמרט, או לא אצל ערפאת בקמפ דיוויד לברק. אז אם יש נכונות כזאת, אז האם הוא יכול לכפות את זה על החמאס האחרים? אני בספק. אבל אני לא נגד ניהול נושא ומתן, להפך אני בעדו, כי המצב הנוכחי הוא אשליה. אי אפשר לנרמל את האנומליה הזאת, צריך להבין את זה. אבל במקביל לניהול נושא ומתן, אני הייתי עושה מהלכים חד-צדדיים מול הרשות הפלסטינאית, וזה נפרד מעזה. אני חושב שישראל צריכה להודיע היום, ממשלת ישראל, אחרי דיון עמוק בתוכה, מהו הגבול שהיא רוצה. לא ברור לך, לי ולך, האם אנחנו עושים את שכם בתוך ישראל, את קלקיליה, רק את מעלה אדומים. מה בדיוק, על מה אנחנו נלחמים 55 שנה? מהו הגבול? הם אומרים 67, אנחנו אומרים, אנחנו אומרים בערבית טובה, עוז בלילה, בשום אופן לא. לא נחזור 67. יהיו שינויים. מה השינויים? אני מציע לומר את הקו, אני אגיד אותו במילים פשוטות, קו הגדר, אבל לא להגיד מילים כלליות, לצייר קו. שאחוזים כאלה ואחרים שרוב המתנחלים בתוכו, הדברים ידועים. אז אמירה כזאת היא חשובה מאוד, ואני אומר לפלסטינאים, היתר מיועד לכם, אני גם מוכן לנהל מסע ומתן על הקו אחר כך, אבל זה הקו שלי, זה מה שאני רוצה. שתיים, מכיוון שאני לא רוצה להגיע למדינה אחת, אני רוצה לרכז את המאמץ של ההתיישבות, באמת במקומות שישארו בישראל, ואני מפסיק לחלוטין כל מאמץ להתנחלות וכל השקעה במה שמעבר לקו הזה, לגבול שישראל רוצה. ושלישית, אני לא אעשה מה שקרה בעזה עם שרון, אני לא אוציא את הצבא, כי אני חושב זה ימוטט לנו את הכל באין הסכם. ואני באופן חד צדדי מודיע לפלסטינים, הצבא יישאר כדי להגן על, על, עלינו, כי אחרת הכל יתפרק, ולדעתי גם חמאס יכול לנצח את אשף, הכל יכול ליפול שם, וזה לא יהיה בעזה, זה יהיה ברמאללה ובקלקיליה ובמקום אחר. ואני אבל מעביר לכם, רבותיי הפלסטינים, את כל הפונקציות האזרחיות, תכנון, בנייה, משטרה, הכל שלכם. אני רוצה ליצור מציאות של ישראל כנה ברצון להביא למהלך אחד, לחסום את הדרך למדינה אחת שהיא סכנה למפעל הציוני כולו, הדבר הוסבר פה, ולהשאיר פתוחה את הדרך לשתי מדינות, עם קונפדרציה, בלי קונפדרציה, זה הכל אפשר לדבר על זה. אז הייתי עושה את זה עכשיו, זה לא תלוי בהם, זה לא מסכן את הביטחון, תלוי בי. זה גם אומר ליהודים על מה אנחנו נלחמים. זה חשוב לדעת על מה אני נלחם. דבר נוסף, עזה. הממשלה האחרונה שינתה קו שהיה קו שגוי עוד מימי אולמרט, מימי הנפילת עזה בידי החמאס, דמוקרטית אגב, הרעיון של הבידול יהיה טוב לאש"ף ורע לחמאס, כי החמאס רעים ואש"ף טובים. אני אז אמרתי, לא שזה לא צודק, זה לא יצליח. חמאס לא יתאבד. התוצאה היא שזה לא יצליח, לא כוסברה תיכנס ולא פטרוזיליה, כל מיני דברים מטופשים שהיו אז. אני לא שמח שהחמאס שולט בעזה, כי חמאס הוא תנועה, היא אויב של ישראל, היא תנועה שדתית, זה מסוכן, זה לא טוב. אבל עזה בעיניי, זה השינוי התפיסתי, היא מדינת אויב, כמו סוריה. בסוריה היו הרבה שנים יחסים של שקט על הגבול עם מדינת אויב. היו הסדרים פורמליים, לא פורמליים, של שקט. במאבק מול החמאס, יש הרבה מקלות. ישראל היא חזקה. ישראל חזקה, צבאית, זה ברור. אבל אי אפשר לנצח במקלות בלי גזרים. ממה מקובל. השינוי שעשה, ככה אני מבין, הממשלה האחרונה של לפיד, בנט, גנץ אולי, כולם ביחד, הם השתמשו הרבה יותר בגזרים. אני חושב שאין לנו שום אינטרס לאמלל את תושבי עזה. אם יצאנו מעזה, כמו שבהתנתקות, בואו נצא מעזה. אז אני יכול לדאוג שלא ייכנס שם נשק, כי אני שולט בים לא רע. אבל צריך לתת להם הרבה יותר חופש, ואין סיבה שישראל לא תבנה שם מתקן התפלה של מים, חשמל. אנחנו יכולים לתת הרבה מאוד, עכשיו זה לא בשביל לסכסך, הפרד ומשול, אני חושב שברגע שאתה משפר שם את רמת החיים, חוץ מהצד ההומני האנושי שהוא טוב, אתה יוצר מצב שראינו את הפירות שלו עכשיו, שהחמאס עמד מהצד בזמן מלחמה או מאבק כזה או מבצע ולא הגיב. אני חושב שצריך לשאול את עצמנו, והייתי מברר את זה, האם אפשר להגיע להסדרים עם מה שאני קורא מדינת עזה, שזה החמאס. למה אני אומר, זה לא חמאס חול, זה לא חמאס בסוריה, זה לא חמאס ביוש. אני לא בטוח אם זה אפשרי, אם יסכימו שאנחנו נמשיך להגן בפני טרור ביוש, ואז אינני יודע, אבל שווה לברר את זה, בעיקר עם גזרים, עם לתת עוד בצד החברתי, הכלכלי, לפתוח, לצדין למעל, שאנחנו נפקח, יש כל מיני דרכים, והרבה כסף יכול להיכנס לשם,
בלי לפגוע באפשרות שלנו להתגונן בפני החמאס האחר, שהוא, או, או החלקים האחרים של החמאס. אני לא בטוח שזה יצליח, אבל לפי דעתי חובה לנסות את זה, ושאני עוד לא רואה את פתרון הבעיה הפלסטינאית כולה מיד. אז שני הצעדים שאני אומר, אחד מול יוש, חשוב לעשות אותו אגב, גם כי אם אתה הולך לדבר עם החמאס, אתה מחזק אותו בעצם הדיבור, ואתה עלול להחליש עוד יותר את רשות הפלסטינית, זה לא אינטרס שלנו. הייתי הולך איתם במהלך החד צדדי שאמרתי, בלי להוציא את הצבא בינתיים, עד שיהיה הסדר, ומנסה להגיע להסדרה עם מדינת האויב של עזה, עד שהם, שפירקו את עצמם, לא אנחנו פירקנו אותם. הם עשו מה שעשו. אם הם יצליחו לחבר כוחות בפתרון קבע ארוך טווח, אינני יודע. עכשיו זה מה שהייתי עושה. יוסי, אתה שומע את הדברים האלה. אני רוצה להוסיף להיבט הזה ולשמוע דעתך לגבי העניין הזה, גם לעד כמה באמת הרשות הפלסטינית היום מחוברת למה שקורה בעזה. זאת אומרת, עד כמה באמת אבו מאזן, אתה יודע, אני יותר קצת מחוברת למה שקורה עם העזתים דווקא בהיבט הרפואי, כי אני רואה הרבה מאוד ילדים ומשפחות שנכנסים לקבל טיפול בישראל, והם לרוב מסורבים על ידי הרשות הפלסטינית לתשלום של הטיפולים האלה, אז הם מוצאים את עצמם, אתה יודע, מתרוצצים מעמותה לעמותה. אז בהיבט הזה אני מבינה שבעצם הרשות כאילו הסירה את ידיה מעזה. השאלה היא, בנוסף למה שכאן דן אומר, אני רוצה להוסיף לזה עוד שאלה ועוד היבט, מה קורה כרגע שבעצם, בוא נודע על האמת, עזה גם הפכה להיות לסוג של קלף פוליטי בידי הפוליטיקאים שלנו פה, בישראל. ברור שהרשות הפלסטינית לא שולטת בעזה. יש כמה דברים שעזה תלויה ברשות הפלסטינית, אבל אין שם שליטה, אין מצב שבו אבו מאזן יכול להורות או להוציא צווים נשיאותיים, מה שהוא אוהב לעשות בשנים האחרונות, שזה גם יחייב את עזה, והוא גם לא יכול לדבר בשם עזה. לפי דעתי, העוינות כלפי עזה, בוודאי בסביבתו הקרובה ואצלו עצמו, היא ברמה מאוד מאוד גבוהה של בעצם אי רצון להגיע גם לאיזושהי התפייסות, והוא משלם מדי כמה שנים איזה מס שפתיים להתפייסות עם החמאס, כי הוא אומר שהוא לא סומך, הוא לא מאמין במה שהם אומרים לו, והוא לא מעוניין, לפי דעתי, זה הוא לא אומר בפומבי, להגיע איתם להסדר. ולכן אין לנו ברירה אלא לנסות להגיע להבנות עם החמאס, אם אפשר, לחוד, ועם הרשות הפלסטינאית לחוד, לפי דעתי זה לא בלתי אפשרי, בגלל דבר אחד. אבו מאזן הוא מנהיג חלש, הוא מנהיג סמכותני בגלל חולשתו. וזה נכון שמאוד מאוד יהיה קשה להגיע להסכם שיושם על ידו ועל ידי אנשיו. אין לו שליטה לא רק בעזה, אלא גם היום בג'נין וגם במקומות אחרים בגדה, יש לו בעיה. היתרון הגדול של אבו מאזן הוא שמצד אחד הוא מוכן לפתרון שתי המדינות ומבין שאין פתרון אלים לפלסטינים מול ישראל, לא מאהבתנו אלא מהבנת החוזק של ישראל, העוצמה של ישראל, וגם היתרונות האחרים הכלכליים שהפלסטינאים יכולים ליהנות מהם אם יהיה בינינו שלום, וכבר הם נהנים מחלק מהיתרונות הללו. אבל אבו מאזן הוא אחד מהאבות המייסדים של התנועה שלו. בתור שכזה יש לו לגיטימציה שאין לאחרים, ולא תהיה ליורשיו, אלא לאחר זמן לא קצר. החתימה של אבו מאזן על הסכם כזה או אחר עם ישראל, תכובד על ידי העולם הערבי, על ידי העולם בכלל, וגם על ידי הפלסטינים, למרות שהוא לא פופולרי היום. כן. ולכן אני הייתי עושה היום מאמץ אדיר כדי להגיע איתו לחתימה הזאת קודם כל. כי החתימה הזאת, כמו שהסכם השלום עם מצרים, כובד על ידי האחים המוסלמים, למרות שהם התנגדו לו התנגדות קיצונית. ככה אני מעריך שהסכם כזה עם אבו מאזן יכובד על ידי יורשיו. וכיוון ש אין לנו הרבה זמן מכל מיני סיבות, גם השעון הדמוגרפי, אבל גם התוחלת הפוליטית של אבו מאזן, אני הייתי עושה את זה אתמול. ואם פחות או יותר הממשלה, כפי שהיא היום, גם תחזור, מה שלא פשוט ולא בטוח,
גם אחרי הראשון, האחד בנובמבר, אני חושב שזה צריך להיות המעשה הראשון, לחזור לשולחן המסע ומתן עם אבו מאזן, לראות מה אפשר להשיג איתו, אולי אפילו מין מהלך חד צדדי מוסכם על שני הצדדים, שזה לא היה המצב בעזה. כן. ובמקביל או אחר כך לעשות משהו עם החמאס, כדי שהוא לא יתרפד את ההסכם עם אש"ף. רבותיי, דן מרידור ויוסי ביילין, תודה רבה לכם. על הדברים האלה. ועכשיו אני רוצה קצת לדבר על התושבים בעזה, על הפסיכולוגיה של, שעומדת אולי מאחורי המחשבות של אזרחי עזה, ועל הניסיון למצוא פתרונות עתידיים. אני רוצה להגיד ערב טוב למוסא חסדי, פרסומאי, שלום, שלום. מסע אל חיר, אסטרטג פוליטי, ועוד הרבה דברים. לאלון אביתר, סגן אלוף במילואים, מומחה לזירה הפלסטינית, שלום, שלום. ומצטרפת אלינו בזום, אורנה מזרחי, לשעבר סגנית ראש המל"ל, וכיום חוקרת בכירה ב INSS, שלום, שלום לך, תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. היא עדיין עסוקה בטלפון, אורנה, אוקיי? תודה רבה שאת מצטרפת אלינו, אנחנו תכף נגיע אליך. מוסא, אני... תנסה להסביר לי, כי אתה יודע, מדברים הרבה על הצד הישראלי בשלושת ימי המבצע האלה שעברו עלינו, אבל יש, האם ההרגשה הזאת, שיש משהו שהשתנה במשוואה הפעם, או שהמבצע הזה הוא קצת אחר, זה משהו שגם הפלסטינים מרגישים בעזה? לא, אני לא חושב. אני לא חושב שהאסטרטגיה השתנתה, אני לא חושב שהמבצע הזה שונה מהמבצעים הקודמים. מה שהיה זה מה שיהיה, אין שום שינוי מבחינה אסטרטגית. אנחנו לא רואים, מה זה מדיניות או אסטרטגיה? שאתה בא ואתה אומר מהלך, אני שמעתי את דן מרידור, שמעתי את יוסי בלין, אתה מדבר על מהלך טווח ארוך. אתה מדבר על משהו שישנה סדר יום גם לתושבים בעזה. אני רק אזכיר לך, גם ישראל כץ בממשלת נתניהו חשב על מהלך מאוד אסטרטגי, מאוד רחב, שיטיב עם תושבי עזה. גם לתת להם נמל, גם לשפר את החיים השוטפים, מבחינה כלכלית, מבחינת בריאות, מבחינת חינוך. ועזה, אנחנו יודעים, היא במצור, לוסי, 16 שנים. אין דוגמה כזאת בעולם, אפילו בהיסטוריה האנושית, שאתה סוגר על 2 מיליון אנשים בתוך בית כלא. זה בית כלא, מבחינת, אני מסתכל על זה, זה בלתי אנושי. אנשים לא יכולים לצאת לחוץ לארץ, אי אפשר לפתח כלכלית, המצב הבריאותי על הפנים, המצב הכלכלי על הפנים, העוני. אני עובד מחלק, זאת אומרת, אנחנו עובדים עם חלק מהעזתים בתחומים שונים, ואני רואה את הקושי, אני רואה את המצב הקשה של התושבים בעזה, והם נקלעו למלחמה כזאת מתמשכת בין צד אחד השולטים בעזה, זה חמאס והג'יהאד, ומצד שני, מדינת ישראל. אני לא חושב שהשתנה, עדיין מדינת ישראל היא הריבון על התושבים בעזה. ואנחנו רואים שהדברים האלה, גם המבצע הזה לא שינה שום דבר, אני חושב שהמבצע הזה בעצם 4 ימים נכון, אבל התוצאות שלו נוראיות לגבי התושבים. היו 40 ומשהו הרוגים, רובם אזרחים. 19 מתחת לגיל 19. חלק מה... אנחנו דיברו על טכנולוגיה ודיוק. איזה דיוק? תשמעי, אם אתה זורק עגבניות מהמטוסים על ג'יבליה, אתה הורג ילדים. אז תארי לך, אתה זורק פצצה. זה לא משנה, אתה רוצה להגיע ליעד, ואז אתה מקבל ילדים בגזרים. זה מה שאנחנו ראינו. זה מאוד קשה. המבצע נגמר. 4 ימים זה היה קשה, אבל הוא נגמר. והתוצאות שלו הם לא... לא, שום דבר, זה לא שינה שום דבר, זה הפתיע את תושבי עזה. אנחנו רואים עד כמה המצב שלהם קשה, ואנחנו חיים איתם, והמצב הזה לא השתנה, שום שינוי. אלון, אתה יודע, בסוף כשאנחנו מסתכלים במבחן התוצאה, על אף שהפעם, בוא נגיד, אפילו דעת הקהל הבינלאומית לא ממש התעניינה מה שקרה. אני חושבת שיכול להיות שאם זה היה ממשיך לעוד כמה ימים, יכול להיות שדעת הקהל הבינלאומית הייתה מתעוררת. אבל דעת הקהל הבינלאומית גם לא התעוררה. לא היה זעזוע, לא היו הפגנות בחול, אף אחד לא קם למען עזה, או אתה יודע, כאילו, משהו פה ושם. כשאני רואה גם
דיברתי גם בהתחלה עם, עם ראש השבק לשעבר, ושאלתי אותו גם, מה השתנה הפעם? זאת אומרת, יכול להיות שגם העזתים הבינו בשיתוף הפעולה המודיעיני הזה, שהיה יותר גדול, תקן אותי אם אני טועה, לפחות מה, מה שאני מרגישה, היה שיתוף פעולה מודיעיני יותר גדול, או בוא נגיד חומר מודיעיני יותר טוב, במרכאות, ממה שישראל רגילה להשיג בעזה. זאת אומרת, הכל, ההרגשה שמשהו שמה משתנה. עכשיו, אני לא יודעת אם הוא משתנה בשילוב של, של שיתוף פעולה עם חמאס כנגד הג'יהאד האיסלאמי, או שהוא משתנה כי האזרחים משתנים, כי לאזרחים נמאס, כי רוצים איזשהו פתרון, כי אולי גם חמאס באיזשהו מצב מתחיל להבין את המשוואה, שהמשוואה השתנתה. משהו לי מרגיש שהשתנה בכלל בכל מה שקורה שם, שאנחנו לא ממש מודעים אליו. בשאלה שלך, יש כמה, אני אחלק אותה לכמה גורמים. אחד, ואולי כולם מתחברים למשפט המפתח, או יותר נכון, להנחת היסוד שליוותה את המבצע, המבצעון הקצר הזה, בשונה מכל מה שהורגלנו והכרנו עד כה. גם הקרדיטציה הבינלאומית שניתנה לצד הישראלי, או האדישות הבינלאומית שניתנה, מכל מיני סיבות, אוקראינה וכו' וכו'. סין, ארצות הברית. ודאי. Okay. העובדה שחמאס לא הייתה בפנים, היא מילת המפתח. העובדה שחמאס ישבה ביציע, מחאה כפיים מתחת לשולחן, אני אומר לך, מחאה כפיים מתחת לשולחן. ישראל עשתה להם את העבודה. ישראל עשתה לעבודה, לא אכפת בכלל לחמאס ש... ישראל תיתן בראש לג'יהאד, הג'יהאד לעתים גונב את ההצגה ומפריע לחמאס, חמאס הייתה מעדיפה שהמבצע היה נמשך גם בהקשר הזה, רק בהקשר הזה. והדבר השני או השלישי הוא שהמבצע היה, וזו הסיבה שלדעתי קושרת את כל המרכיבים ביחד, לכך שיש קרדיטציה והבנות הייתי אומר, או אינטרסים משותפים בין ישראל לחמאס וכולי, ושזה נגמר כך, ושהחמאס עדיין ישבה בחוץ, הכל קשור בכך שהמבצע היה מהיר, קצר, ממוקד יחסית, למרות כל הפגיעות כאן ופגיעות שעה וכו' וכו'. אני לא אדבר על הנזקים שקרו, בוודאי, לא שום ספק, כל ילד שנהרג וכל בניין שמתרסק וכן הלאה, אבל יחסית למה שאנחנו מכירים, וגם העזתים מכירים, קצר, מהיר, כירורגי, ממוקד, ללא הכוחות הגדולים ברצועת עזה, הוא היה יחסית מינורי ומהיר. עם פגיעה מינימלית ביעדים אזרחיים, בתשתיות, לא ראינו ביטור של הרצועה, לא ראינו כמעט בניינים מתמוטטים, לא קשיים הומניטריים וכו', שלושה ימים זה לא קושי הומניטרי משמעותי וכו'. כן, כמו המבצע הקודם שראינו בניינים נהרסים. נכון, ו... נכון. וכאשר המבצע הוא יחסית בממדים הללו, אז הוא גם לא גורר אחריו ביקורת בינלאומית, לא דוח גולדסטון, לא הוא מגיע ודופק בשער במחסום ארז לבדוק מה קורה, וגם החמאס לא בפנים. כאשר החמאס לא בפנים, על מלא, זה מייתר, או יותר נכון, זה פותר חלק מהבעיות. עצם העובדה שההתמודדות הישראלית הייתה נטו צבאית, עם ארגון קטן יחסית, לא בכל רחבי הרצועה, ובזמן קצר, היא, העובדה הזו למעשה מזערה את הבעיות שדיברת עליהן, הפוטנציאליות. המבצע עצמו, וזה השוני שלו, אגב, ממבצעים הקודמים, בעיקרם, כפי שהכרנו בעבר, צוק איתן, ועופרת יצוקה, ועמוד עינן, וכו' וכו', שהיו מסיבים, מסורבלים, מגושמים, גדולים, עם הרבה נפגעים אזרחיים וכיוצא בזה. אני חושב שכן, המבצע הזה, בפעם הראשונה, הייתי אומר, מחדד את מחיר ההפסד לחמאס. וזה מהווה איזשהו פתח, ולדעתי צריך להוות פתח למחשבה מחדש, ישראלית וגם פלסטינית, באשר לפוטנציאל. אני לא רוצה להגיע לביטויים של שלום כלכלי וכולי, כי שלום זה לא, וגם כלכלה פורחת זה לא, אבל אני חושב... וגם צריך לציין יש... שהפלסטינים חזרו, פלסטינים מעזה, זאת אומרת, אשרות כניסה מעזה לישראל, חזרו לפעולה, חזרו לאישור ממש מיד, יום למחרת. לא בצורה מדורגת. כל 15,000 הפועלים שעבדו, אופס, למחרת כבר חזרו. אני חושב, אגב, וזה השינוי, אם אנחנו מדברים על ההבדל בין עד לפני שנה והשנה הנוכחית, 15,000 הפועלים הללו,
בכוח העבודה הזאתי זה 2-3%. ברור. אבל הם מכניסים פי 8 כסף מפועל רגיל. אבל אני רוצה לציין... שנייה, כן, אני רק בבקשה. אסיים את הרעיון הזה לפחות, כן. ואני מיד משחרר לך את החבל. כן. הפוטנציאל הכלכלי הזה, וכל מה שהוא גורר בעקבותיו, זה המנוע הכי חזק היום בעזה מבחינה כלכלית, יותר מהמגזר הציבורי הפלסטיני שמועסק. המנוע הזה למעשה היווה מבחינת החמאס טריגר מספק, ואני שם תמיד הכל בצורה מסויגת וכו' וכו', לעת עתה, לשמור חזק על הסיפור, על ההישגים, על ההישג, ואני אגיד יותר מזה, למרות שהם היו דחוקים לפינה, ואמרו לחמאס, אתם ג'רוסיס של היהוד, עומלה, משטפים, למרות שהם נדחקו לפינה, ולמרות שהיה לחץ גדול מאוד על החמאס, שאיבדה ושכחה את ההתנגדות וכו', והשאירה את כל הבמה לג'יהאד, והם השלטון, 2 מיליון איש הסתכלו למעלה, ואמרו, אתם הריבון, תנו לנו הגנה מההפצצות הללו, אתם יושבים בצד, כאילו אתם לא שייכים לפה. הטקסטים שהיו למחרת, ברשתות הפלסטיניות היו מרתקים, מבחינה אידיאולוגית, דתית, פוליטית גם. והחמאס, למרות כל הלחצים, מבית ומחוץ, ואני אגב יכול להניח שאפילו היו טלפונים על הקו בין טהרן לעזה, על החמאס, גם אתם מקבלים כסף, מה קורה איתכם, כנסו לעניינים, למרות הכל חמאס ישבה בצד. מה החזיק אותה? לא רק העובדה שהיא רוצה לשמר את כוחה הצבאי וכן הלאה, היא לא רוצה עכשיו הפצצות והפגזות והשמדה וכו' וכו', לא רק ההיבט הצבאי, אלא גם ההיבט הכלכלי. ולכן אני חושב, ואנחנו מיד נפתח, כן. שלסיפור הכלכלי יש לא יכולת לבצע מהפכות ברצועה, אבל כן לשמר או לשפר את מצב האינטרסים ההדדיים, שבצורה לפעמים מוזרה מתחברים. מוסה, אני אתן לך להגיב, אני פשוט רק רוצה להכניס את אורנה לשיחה. אורנה, את שומעת את הדברים האלה שנשמעו כאן באולפן. והחשיבות אולי שעל ההיבט הכלכלי. אבל את יודעת, בסוף, אני רוצה גם לשמוע את דעתך על העניין הזה, אבל בסוף, את יודעת, מתברר שהקלישאה נכונה. שלום עושים עם אויבים ולא עושים עם חברים, כמו המשפט שנאמר, שלום תמורת שלום. בסוף החמאס כנראה הוא הפרטנר מול ישראל כרגע לעשות ולהגיע איתו לאיזשהו הסדר. ונראה, כך נראה, שבסוף גם ישראל מתחילה להתרגל לרעיון שהישות שמולה היא אמורה לנהל מסע ומתן, כן, זה חמאס, זה אפילו לא הרשות הפלסטינית, כי גם הרשות הפלסטינית בכלל לא בעסק הזה של עזה. טוב, קודם כל שלום לכולם, שמחה להצטרף אליכם. תראי, לוסי, הלוואי ואפשר היה לדבר עם החמאס, והלוואי שהפרטנר הזה היה פרטנר אמיתי, כי יש עכשיו ויכוח בצד הישראלי בעקבות המבצע הזה, האם החמאס שינה פניו, ואפשר בעצם, אנחנו בעצם הפכנו אותו לריבון, מתייחסים אליו כריבון, אז בואו גם נדבר איתו. שמעתי כמה וכמה רעיונות כאלה, לא מזמן שמעתי את דיור האיילנד ועוד אחרים. אני חושבת שלמרות המבצע ולמרות ההתנהלות של החמאס במהלכו, החמאס לא שינה את אורו. החמאס ממשיך במדיניות הקבועה שמונעת ממוטיבציה דתיות ואחרות, לא משנה, מול ישראל, עדיין לא מכיר בישראל, עדיין חושב שהטרור הוא הדרך, ולכן אני לא חושבת שיש פה איזשהו שינוי עמוק. אני לא חושבת שהחמאס ישנה גם את אורו. השאלה היא האם הוא שינה את האינטרסים שלו. זאת אומרת, האם סדר העדיפויות שלו השתנה? סדר העדיפויות שלו השתנה, ובעיתוי הזה מתאים לו יותר בגלל המצב בתוך הרצועה, ובגלל הדברים שאלון תיאר לגבי הדינמיקה שבינו לבין הג'יהאד האסלאמי והרצון שלו שהג'יהאד האסלאמי יספוג, הוא לא התערב, אבל רק לפני שנה היה לנו סבב נוראי במאי 21, שהחמאס היה בו, מעורב בו all out, ולכן אני חושבת שזה מוקדם מדי לסמן איזשהם שינויים מאוד עמוקים בהתייחסות או במדיניות של החמאס. החמאס מעוניין כרגע בהקלות הכלכליות, זה חשוב לו, זה חשוב לו מול האוכלוסייה שלו, לא מתאים לו כרגע להיכנס לסבב נוסף וארוך מול ישראל, כי עם כל סבב יש השלכות מאוד עמוקות לגבי גם היכולות הצבאיות שלו וגם יכולת השליטה שלו על האוכלוסייה וגם על מצב האוכלוסייה כמובן. ולכן הלוואי והיינו נמצאים במקום, תראי, אם אני מסתכלת על מהם האפשרויות שעומדות בפני ישראל, הרי ישראל רצתה להתנתק מעזה, מאז ההתנתקות ב-2005.
אם אני מסתכלת על מה עשינו מאז ומה רצינו מאז, והייתי בתוך הדיונים הפנימיים ואני מכירה את כל ההתלבטויות, אז האפשרויות הן מאוד מצומצמות. האפשרויות הן או לכבוש מחדש את הגדה ולהעיף משם את החמאס, או להתנתק לחלוטין מהגדה ולשאיר אותה למצרים, משהו לא רלוונטי למצרים, בטח לא תהיה מעוניינת בזה, או ללכת לכיוונים של הסדרה, שפה יש מדרג, יש את את מה שאנחנו היינו רוצים, שזה הסדרה שתבטיח שזה סוף ללחימה, אבל אין כזה דבר כנראה, ואז אנחנו מגיעים למתכונת של סוגים שונים של הסדרות מקומיות, זמניות וכו', שהן לא נותנות פתרון אמיתי, כי יש שקט, זה שקט מורת שקט, שקט לתקופה מאוד קצרה, והחמאס בינתיים מתעצם ומכין את עצמו לסבב הבא. והשאלה אם זו באמת הדרך הנכונה, זה מה שאנחנו קוראים לו ניהול הסכסוך, כן. ניהול האימות עם החמאס. זה מה שקורה בעצם היום, והשאלה אם זו הדרך הנכונה באמת. מוסא, אם אנחנו נמצאים בסימן שאלה פה בישראל, שלא לדבר שהאזרחים בעזה נמצאים בסימן שאלה מתמיד. מה, איך, כמה ולמה, וכל המשחק הזה בכלל מתנהל על הראש שלנו. אם זה ג'יהאד, אם זה חמאס, אם זה הרשות הפלסטינית, בסוף הכל מתנהל סביב הראש שלנו, וגם אין לנו יכולת בכלל לקבל החלטה, או אין לנו יכולת בכלל לשנות את המצב הזה בתוך השלטון שאנחנו חיים בו. נכון, לאזרחים אין בעצם שום השפעה על קבלת החלטות, לא על הצד הישראלי ולא על הצד הפלסטיני, חמאס, רשות. אין להם השפעה. עכשיו אני חוזר לדבר האסטרטגי, ואני לא מסכים עם שותפיי בשיחה הזאת היום. אני חושב שישראל טועה באסטרטגיה המדינית שלה כלפי עזה. תמיד אמרו, אי אפשר להגיע עם חמאס על שום דבר. נכון, אני מסכים איתך, חמאס יש לו אג'נדה דתית, שהוא לא מכיר במדינת ישראל, לא יכיר במדינת ישראל, אני יודע את זה וכולנו יודעים את זה. אבל חמאס הוא הפך להיות תנועה פוליטית. הוא גם פוליטי, ויש לו אינטרסים. ואני חושב שבמבצע הזה דווקא ראינו, וגם קודם, ראינו שיש שיתופי פעולה, ויש הסכמים, ויש שיחות בין חמאס לבין ממשלות ישראל. אז מה הבעיה? להמשיך את השיח הזה, ולהגיע להסדרים ארוכי טווח. לטובת מדינת ישראל, לטובת תושבי עזה, ואני חושב שחמאס יהיה לו קשה לצאת לסבבים נוספים. ואני חושב שהטעות הזאת היא בזה שרואים בחמאס רק שטן מבחינתנו. זאת אומרת, קובעי המדיניות בממשלת ישראל. בואו נחשוב לדבר איתו, הוא האויב, בואו נדבר איתו. בואו נדבר על אסטרטגיה ארוכת טווח של הסדר שיביא באמת לרווחת תושבי עזה, ולא רק לדבר על טקטיקה קטנה, 15,000 עובדים, הטבות כאן, הטבות שם, שזה, לדעתי, זה בקשות של הביטחון הישראלי. זה לא בקשות של מדינת ישראל וממשלת ישראל. כי הביטחון הישראלי... בקשות של גם אין השב"כ ואין מערכת הביטחון הישראלי. השב"כ אומר, אם אנחנו נקל על התושבים בעזה, אנחנו נטיב איתם, הם יכולים ליצור לחץ גם על החמאס, גם על קובעי המדיניות בחמאס, וזה בעצם יקטין את הסיכויים לסבבים ולירי לעבר ישראל. אבל לצערי, מדינת ישראל, ממשלת ישראל, אף פעם לא יזמה. כשיזמה, זה נעצר. אנחנו רואים שבזמנו של ישראל כץ, שרצה תוכנית הסדר גדולה, כולל נמל לעזה, הוא נעצר, והוא מהליכוד. הוא בעצם מהליכוד, מהימין. ובסוף הפך להיות, לפיד, הרי בעיה פוליטית, אני זה משהו שלא קיבלתי עליו תשובה בפאנל הקודם. זאת אומרת, עזה הפכה להיות, גם בוא נודה על האמת, קלף פוליטי. היא קלף פוליטי בידיים של חמאס, היא קלף פוליטי בידיים של ממשלת ישראל, היא קלף פוליטי בידיים של הימין, של השמאל, של המרכז, היא קלף פוליטי, גם בידיים של הרשות. אבל הסבל התושבים, אין סבל כזה בעולם, גם בהיסטוריה. לא ראיתי 2 מיליון נמצאים כל הזמן בבית סוהר גדול, בגטו כזה, עם סבל, שאנחנו כולנו מכירים את זה. אני רואה, אולי החברים שלי לא רואים ברשתות החברתיות, עד כמה אנשים חיים בעוני, ללא תשתיות בריאות, ללא חינוך מתאים, ללא עבודה, ללא פרנסה, חיים מ-10 שקל ביום. זה דבר נוראי. מעל אסף על שני, אני אומר כך. קודם כל, מי שמכיר טוב את החמאס, אני חושב שאסור לו שיתבלבל. נתחיל בכך. אני לא שופך את כולם ביחד, יש חמאס ויש 2 מיליון איש וכו' וכו', אבל
את החמאס צריך להכיר ולהבין לעומק, ולא בעטיפות צלופן שלפעמים מוכרים. היא תנועה פוליטית, והיא ארגון טרור ביחד. אין זה סותר אחד את השני, נתחיל בזה. הדבר השני הוא, ומשכך, אז כל הסדר, זה לא הסדר ולא הסכם, להסכם אין שום משמעות עם חמאס, שום משמעות. אפשר לתלות אותו על הקיר, כמו שאמר פעם ראש הממשלה אחד, ובמקרה הטוב. יכולות להיות הבנות מסוימות שמועדן או תוקפן מוגבל. מה זה מוגבל? עד שכבר לא יהיו רלוונטי. הפרגמטיות החמאסית שלפעמים קיימת, כמו עכשיו, אומרת, אני אקח את המציאות ואני אבדוק מה מתאים לי. מתאים לי כרגע חמאס לא להיכנס לתוך מערכה, מסיבות 1, 2, 3, ציינו אותם קודם, אז ככה אני אשאר. עד אשר אני אצליח לחזק את עצמי, לשקם את עצמי, מנהרות, זרוע צבאית וכו' וכו' וכו'. כאשר הנסיבות תתאמנה לפתוח במערכה או להיות יותר אגרסיבי בסיטואציות מהסוג הזה, אני אכנס לתוך האזור הנוחות שאני מכירה במסגרת המאבק. לכן מה שאני טוען הוא שאסטרטגיה ארוכת טווח לעתיד הרחוק עם החמאס זה קצת מדע בדיוני, זה קצת קשה. אני חושב שזה לא מציאותי. מה כן אפשר? זה לא, בין האפס למאה יש גוונים. אני חושב שמבלי לאבד נכסים ביטחוניים ומדיניים ישראלים, מבלי לאבד אותם, אפשר כן ללכת עוד כברת דרך קדימה. ביוזמות ישראליות, שהן רוורסביליות גם, כאלה שאפשר ללכת לאחור במצב ביטחוני אחר, פועלים, אמרנו, נסגר נפתח בדקה אחת. מהרגע שיש קלירנס שבקי וכו', אפשר להיכנס לעניין. אני חושב, אגב, יותר מהנמל. אני חושב שאפשר לצאת בהצעות נרחבות, יבוא העולם, ישים כסף, תפדלו. ניתן לחמאס לסרב, או לצד הפלסטיני לסרב, ולא לצד הישראלי. הרי יש הרבה חלופות לכל מיני תוכניות כאלה ואחרות, שלא רק ישראל, אגב, צריכה להיות שותפה אליהן. ישראל, אני מזכיר, התנתקה, יצאה מעזה, ואמרה לעולם הערבי, תפדלו, בואו תנו יד. מי השכנה, למה רק... יאמרו הישראלים, אגב, שרוצים להתנתק מעזה, למה כל החבילה צריכה לשכב עלינו? יש מצרים. יש מצרים. בדיוק השאלה הבאה. אני לא שמעתי עדיין שום טענה פלסטינית מול המצרים. אני לא מדבר על אלה שנתקעים במעבר. טענה פוליטית, מדינית מול המצרים. גבול שלם, גדר, עם מדינה ערבית, האומה הגדולה, האחות מדרום, מדוע אין טענות ודרישות של הפלסטינים לצורך העניין למצרים? קו חשמל אחד, המצרים לא הקימו כמו שצריך. למה? כל הגז, כל הסולר, כל האנרגיה, הכל, הכל מפה. אורנה, כן. ועכשיו, מה שאני טוען הוא, שבינתן, שזה פחות או יותר יהיה המצב להמשך, רשות פלסטינית לא רלוונטית. אגב, דיברת על היבטים פוליטיים ונסיבות פוליטיות ישראליות. ממשלת ישראל מאז 2007, ממשלות ישראל לדורותיהן עד עכשיו, ואולי גם בעיה המשך, תומכות בהפרדה. הפרדה מוחלטת. כן, זה גם כבר לא מדברים כבר על סיום הכיבוש, אלא מדברים על היפרדות מהפלסטינים. נכון, עכשיו כל עוד, אני רק אסיים, וכדי שידידתי אורנה תחזור לשידור, כל עוד רשות פלסטינית בהקשר של עזה לא רלוונטית, וחמאס שם כדי להישאר, אני חושב שישראל יכולה למצוא פתרונות טקטיים, הבנות טקטיות, ולקחת בחשבון שהדלטה שהן יכולות לשפר את עזה היא לא לכיוון סינגפור, אלא קצת יותר טוב את הנוכחית. אורנה, את שומעת את הדברים האלה, אני רוצה כן להבין מבחינה אסטרטגית את התפקיד המצרי בתוך הסיפור הזה. אנחנו מבינים שהפלסטינים הם הילד הרע בעולם הערבי, שאף אחד לא ממש, רוצים לעזור, אבל אף אחד לא ממש רוצה לעזור, רוצים לקחת אחריות, אבל לא ממש רוצים לקחת אחריות. במקרה של עזה, אומר אלון, חברים, אוקיי, למה רק אני זה שצריך עם האספקת מים והאספקת חשמל? איפה המצרים שהתעוררו ויגידו, אוקיי, רגע, שנייה, גם אנחנו פה יכולים להושיט יד? למה מצרים בעצם מתעוררת אך ורק כשצריך לבוא ולדבר על הפסקת אש? שם המצרים באה ואומרת, אני הפטרון, אין שום בעיה, תעבירו את הכל דרכי. אבל כשאנחנו רוצים לדבר על חיי יומיום עבור רווחה של הפלסטינים, למה מצרים לא באה ואומרת, בואו רגע נושיט יד, אני וישראל, ורגע ננסה לסייע למה שקורה, לאזרחים בפנים, למה שקורה בתוך הרצועה? גם אני שואלת למה, אבל אני חושבת שאני גם מכירה את התשובה.
המצרים מכירים את עזה, היא הייתה שייכת למצרים, וסוף כל סוף הם התפטרו ממנה ב-67, ולדעתי הם מאוד מרוצים מהמצב, כי מבחינתם עזה היא נטל, והם לא מוכנים בכלל לייצר איזושהי מציאות שמחברת את עזה מחדש למצרים. זה פלסטינים, זה שם, זה בעיה של ישראל, הם מוכנים לבוא ולעזור, מערכת היחסים עם ישראל השתפרה פלאות, גם בגלל שיתוף פעולה בסיני וכו', ולכן הם מוכנים לבוא ולעזור, הם מוכנים להיות מתווך, יש להם תפקיד, בואו לא נקל ראש בתפקיד שלהם כמתווך, הוא תפקיד חשוב, כי אנחנו לא מדברים ישירות עם חמאס עכשיו, בהתייחס למה שאמרתם קודם, זה לא שישראל לא רוצה לדבר עם חמאס, חמאס לא מכיר בישראל, והשאלה אם יבוא מישהו רשמי מישראל ויגיד שהוא רוצה לדבר עם מנהיג חמאס, אם הם יענו לך. אבל הבעיה היא לא בזה שעם מי נדבר, השאלה היא מה יצא אחרי הדיבורים, למה נגיע, והתניה היא כל הזמן אותה התניה מהצד הישראלי, התניה שאומרת, איך מישהו אמר, יתנו יקבלו, יהיה שקט, לא תהיה פעילות נגד ישראל, נוכל לתת להם הרבה יותר בתחום הכלכלי, ואני מכירה את זה כבר לאורך שנים, לא, באמת מאז 2007. אבל אורנה, סליחה שאני קוטעת אותך, ממש סליחה, רק ממש לשאלונת קטנה, אבל העניין הוא של המדיניות הזאת, כמו שאת אומרת, שנמשכת לאורך שנים, יחד מול הפלסטינים, הרי בסוף גדל בתוך הבועה הקטנה הזאת, בתוך ה... אפשר לקרוא לזה גטו בצורה כזאת או אחרת, שקוראים לו עזה, גדל שם עוד דור ועוד דור ועוד דור, שגדל תחת שלטון של ארגון טרור. הדור הזה לא רואה שום דבר טוב, לא מהשכנים המצרים שלו, לא מהשכנים הישראלים שלו, בטח עם הסבבים האינסופיים שיש לנו, והדור הזה בטח לא גדל על שלום. זאת אומרת, אנחנו גם לא עושים שום צעד כדי לשנות אולי את התפיסה של דור חדש שנמצא שם. זאת אומרת, זה לא ילך וישתפר עם השנים, זה אנחנו מבינים. לוסי, אני בטח תסכימי איתי בעניין הזה, חושבת שחינוך זה מפתח להרבה מאוד דברים. אבל ישראל אין שום יכולת להשפיע על החינוך ועל התודעה של הפלסטינים, היכולת של הדור החדש הפלסטיני. היכולת שלה יכולת מאוד מוגבלת, אנחנו לא שם. עכשיו, את אומרת לי, אז מה כן אנחנו יכולים לעשות ומה אנחנו מוכנים לעשות? אני אומרת לך בפירוש, שבצד הישראלי, אם הייתה הבנה שבצד השני מוכנים לתת הרבה יותר מאשר שקט לכמה חודשים, ולהמשיך להתעצם במקביל, הייתה הרבה יותר נכונות לעשות הרבה מאוד דברים. ישבתי בהרבה מאוד דיונים, כל הרעיונות עולים כל פעם מחדש, וכל פעם שמגיעים לשלב שרוצים לבצע משהו, זה נקטע באיבו מפני שמשהו קורה, ושוב יש איזה רקטה, או שוב איזשהו ניסיון פיגוע, או התרחשות לאורך הגדר וכדומה. ולכן הדברים האלה נעצרים, ככה שאני, ליבי מה שקורה בעזה, אני רוצה להגיד לך גם שלאורך כל השנים, בכל הדיונים, אחד הדברים המרכזיים שהוצגו כאינטרס של ישראל היה הרצון למנוע משבר הומניטרי בעזה. לא רק האינטרס הביטחוני, לא רק האינטרס המדיני, תמיד היה שם איפשהו גם הרצון להימנע ממצב שאנחנו מגיעים למשבר הומניטרי בעזה, ואיך ישראל יכולה לעשות דברים כדי שימנעו את המשבר הזה. אבל מצד שני, אי אפשר להפקיר את ביטחון ישראל. ובתוך הדילמה הקשה הזו, הממשלה הישראלית חיה כל הזמן, ואני מקווה שהצלחתי לבטא את זה מספיק מדויק. טוב, אני אוסיף לעניין המצרי עוד משהו שחבריי לא שמו לב אליו. למצרים יש בעיות כלכליות, זאת אומרת, בואו, אנחנו לא יכולים לסמוך, המצרים אין להם את הכסף, התקציבים לעזה, עם כל הכבוד. יש להם מספיק, יש 100 מיליון תושבים מצרים, ויש שם גם עוני, ויש שם בעיות כלכליות, כך שאני לא יכול לסמוך על הכסף מהמצרים. הסיפור הוא לא כלכלי, מוסה. הסיפור כלכלי. אני אומר לך שהאמריקאים נתנו צ'ק למצרים, והמצרים אמרו, אנחנו לא מוכנים לקבל. אני רוצה להוסיף עוד נקודה מאוד חשובה. אני חושב ש... תשמעי, אני עדיין מאמין... אני לא איש חמאס ואני לא מייצג אותם ואני בכלל מנותק מהתפיסות שלהם. אבל ליבי עם התושבים של עזה. אזרחים. ואני רוצה להגיד לך מהניסיון שלנו, ואנחנו כולנו מכירים. אני חושב שהתושבים של עזה בתוך העם הפלסטיני הם הכי חכמים. גם הכי סוחרים, הכי יכולים לייצר. הם יכולים לעשות מעזה הונג קונג, תאמין לי. גם המפתחים, גם המתכנתים. אנשים בהישגים מאוד מאוד טובים.
אנחנו, אם היינו מוצאים את ההשקעות המתאימות לתת בתשתיות, עם מפעל להתפלת מים, או נניח בתשתיות חינוכיות, או במסחר, או בתעשייה, הם יכולים לייצר, הם יכולים לעשות המון דברים, ויכולים להתפתח כלכלית בצורה מאוד מאוד טובה. ואז זה מחזיר אותך, אבל כשאתה והנקודה, משקיע, מול מי אתה משקיע? רק אני אספר אומר... לך, בואו לא נשכח. מה עשתה ממשלת נתניהו והממשלות ישראל? הכי טוב לקחת תיקים דולריים ולהיכנס לעזה. זה השיטה. זאת אומרת, זה לא היה משהו שחשיבה באמת ברמה מדינית, אסטרטגיה, מחוץ לקופסה. בוא נקים מפעל להתפלת מים. ובוא נדבר עם הקטרים. בוא תשקיעו בדבר הזה. בוא נדבר עם המפרציות. זה לא קרה. אני מסתכל גם על המדיניות הישראלית ברשות בגדה. שום מהלך. זאת אומרת, זה אותו דבר. זאת אומרת, ניהול סכסוך כזה. ממשיכים... חוסר ניהול סכסוך. מסכים איתך. מצד שני, מדברים, ואני אומר לך, אני שמעתי דן מרידור ויוסי בלין, הם דיברו על הצד הפלסטיני בכל הבעיה הישראלית-פלסטינית, ושכחו את המתנחלים ואת ההתנחלויות. אין היום שתי מדינות, אין. אני אומר לך, אני מכיר את השטח, מכיר את ההתנחלויות, נגמר הסיפור הזה. היום יש מדינה אחת דה פקטו מדינה אחת, ולדעתי מדינת אפרטהייד. כי היום אנחנו תלויים בהם, בעובדים, בבניין. יותר מ-200 אלף עובדים, בתעשייה, בכל הדבר. זאת אומרת, היום אנחנו כן מדינה אחת כלכלית, אבל פוליטית אנחנו לא. אני חייבת לסיים את זה. מפה לפה אנחנו 40 דקות פה באולפן, רק שתדעו. מי זוכר? ומי סופר? רק מילה אחת. כאשר ארגון טרור משתלט על ישות מדינית, הסיפור הזה לא יכול להתקדם לשום מקום באופן דרמטי. עיין ערך חיזבאללה ולבנון, מדינה בקריסה. לבנון לא קורסת בגלל ישראל. לבנון קורסת בגלל שארגון טרור השתלט עליה, זה הסיפור. וכאשר ארגון טרור חמאסי משתלט על ישות מדינית, והאג'נדה שלו היא לא מדינית, היא אחרת, אז למעשה אין שום יכולת להפוך את עזה ולממש את הפוטנציאל שלה למשהו אחר. רק מה? פתרונות טקטיים שהם תוקפם... זה לא יעזור. הפתרון הטקטי אף פעם לא יביא לי פתרון. ואנחנו גם כנראה לא נפתור מוסה. תן להם להפסיד משהו. תכף מסלקים גם אותי מהאולפן, ואז בכלל אי אפשר לא שתי מדינות לשני עמים ולא שום דבר. ולך תגיע לשלום בצורה הזאת. מוסה חזדין, תודה רבה. אלון אביתר, תודה רבה. אורנה מזרחי, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה לצופים ולשותפים של דמוקרטי TV. התוכנית והערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. גם דיונים כל כך משמעותיים כמו אלו, בימים כמו אלו הולכת ומתחדדת החשיבות של ערוץ תקשורת שלא מפחד להביע עמדה נחרצת בעד הדמוקרטיה ובעד שלטון החוק, בעד המאבק בשחיתות ובעד מגוון של דעות. עד יום ראשון, בינתיים, סלמת, תהיו בטוב.